הבעיה שלך זה לא שאתה לא מצליח לחסוך כסף, הבעיה שלך זה שאתה לא בן אדם שחוסך כסף. מה זאת אומרת? יש לנו 3 מעגלים. מעגל פנימי, מעגל אמצעי ומעגל חיצוני. המעגל החיצוני זה תוצאה. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לצאת ממינוס, להשקיע כסף, שיהיה לנו הרבה כסף, ובית ובריכה ועניינים. המעגל הפנימי זה ההרגלים. והמעגל הפנימי שלנו זה הזהות שלנו. עכשיו, אנחנו נמצאים כאן, ואנחנו רוצים להגיע לתוצאה, אבל ההרגלים שלנו הם לא הרגלים שמאפיינים בן אדם עם אותה תוצאה. ההרגלים שלי זה לא הרגלים של בן אדם שחוסך כסף ומשקיע אותו. לכן אני לא מצליח להגיע לתוצאה. מה שזה אומר שאני צריך לשנות את ההרגלים שלי על מנת להגיע לתוצאה. מה זאת אומרת? אני רוצה להיות בן אדם שחוסך כסף. אני לא רוצה להיות בן אדם עם המון כסף. אני לא רוצה להיות בן אדם מיליונר. אני רוצה להיות בן אדם שהוא חוסך כסף ומשקיע אותו. זה הזהות שלי, זה מי שאני. אני לא מסתכל על התוצאה, אני מסתכל על הדרך. ואז כשאני מסתכל על הדרך, ההרגלים שלי יהפכו אותי להיות בן אדם שחוסך כסף, ואז אני בהכרח יגיע לתוצאה של חיסכון של כסף. אז אם אתם תגדירו שאתם אנשים שחוסכים כסף, אתם בהכרח תצליחו לחסוך כסף, כי אתם לא מסתכלים על התוצאה, אתם מסתכלים על האדם שאתם.